לכבד אותו אפולון על מה אתם בוכים. אמר לו, היה לנו בית גדול, מפואר, בארץ ישראל. שלום וברכה לאחינו ואחיותינו היקרים, תושבי ברזיל. אנחנו נתבונן בעזרת השם בימים האלה, שנקראים ימי בין המצרים לקראת תשעה באב, במשמעות של בית המקדש, חורבן בית המקדש, ועל מה בעצם אנחנו מתאבלים. כשעם ישראל כבר קרוב לאלפיים שנה, בכל שנה ושנה, בליל תשעה באב יושבים על הרצפה בבית הכנסת, אומרים קינות, צמים מהשקיעה ועד למחרת לאחר צאת הכוכבים, מה בעצם מסתתר מאחורי העניין הזה? ראשית, בית המקדש שימש לא רק כמרכז רוחני לעם ישראל, אלא כמרכז רוחני לכל כדור הארץ. יש פסוק בתנ״ך, אין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים. שער השמיים, כמו שיש שער לבית, אי אפשר להיכנס דרך הקיר, צריך להיכנס דרך השער. כך גם יש שער השמיים, שהוא מעל מקום המקדש בכל כדור הארץ. כל התפילות שמתפללים בכל העולם, מגיע למקום המקדש, ומשם, דרך אותו שער רוחני, התפילות עולות למעלה, כך יש פסוק, והתפללו אליך דרך ארצם. כלומר, מקום המקדש הוא כמו שדה תעופה קוסמי, שמשם הכל עולה למעלה, וגם השפע שיורד לכל העולם, יורד דרך בית המקדש לכל העולם כולו. כשבית המקדש היה קיים, היה בנוי על פי סודות רוחניים עליונים, כפי שבורא העולם ציווה לבנות את בית המקדש, עם קודש הקודשים, עבודת כהן הגדול בבית המקדש, עבודת הכוהנים, ומשם האור הגדול הזה, דרך הכלי, האדיר שנקרא בית המקדש ועבודת המקדש, משם כל השפע היה יוצא לכל העולם. כשחרב בית המקדש, הכלי הזה חסר, ולכן גם הרוחניות שיורדת לעולם נפגמה בצורה מאוד מאוד משמעותית. אז אנחנו היום, עם ישראל בכל העולם כולו, בכל האנושות בכל העולם כולו, מנסים לתקן על ידי שיהודים שומרים את 613 המצוות שיהודים אמורים לקיים. הגויים יש להם את השבע מצוות שהם אמורים לקיים וכך יחד מצפים לבניין בית המקדש ולביאת המשיח שעליו התנבאו נביאי התנ״ך על אותו זמן כתוב שבית המקדש יחזור וייבנה תחיית המתים מלך אחיד שמולך על כל העולם כולו אין יותר מוות אין יותר מלחמות בסוף הפרק שעוסק בעניין הזה בנבואת ישעיה כתוב וכתתו חרבותם לעתים וחניתותיהם למזמרות לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. כשאנחנו היום מתאבלים על חורבן בית המקדש, האבלות היא לא על חורבן של בית יפה ומפואר שאבד, אלא על הרבה יותר מזה, על כל האבדה הרוחנית הגדולה שנוצרה בעקבות חורבן בית המקדש והגלות של עם ישראל מארץ ישראל. האבלות היא לא רק על כך שעם ישראל היום עדיין לא הגיע למקומו, לנחלתו, יש הרבה אנטישמיות, יש הרבה שנאה בעולם. וכאן יש דרגות דרגות באבלות על חורבן בית המקדש. הדרגה הכי פשוטה, שהאדם כאוב על עצמו, הוא מרגיש שיש לו צרות בחיים, יש לו בעיות בריאות, יש לו משכנתה שהוא לא מצליח לשלם בסוף החודש, הוא גר בשכירות, והוא מחכה מתי יהיה בית המקדש ויהיה לי בית משלי ואני אהיה בריא ויהיה לי טוב. זה נכון. כשיהיה בית המקדש והגאולה באחרית הימים, אז כל אדם באופן פרטי, כמו שכתוב שישבו איש תחת גפנו ותחת תאנתו, וכל אדם יהיה לו טוב עם בריאות ושמחה, כי גם היצר הרע, שהוא מלאך המוות, והוא אחראי על כל הסבל והצרות שיש בעולם, אותו מלאך מתבטל מהעולם. אז יש אדם שמצפה לגאולה כי כואב לו על עצמו. יש אדם בדרגה יותר גבוהה, כואב לו לא רק על עצמו, אלא על עם ישראל כולו ועל כל העולם. הוא רואה שעם ישראל סובל כל כך, הוא רואה את המצב הירוד מבחינה רוחנית של עם ישראל, הוא רואה את המצב הירוד של העולם כולו, והוא מחכה שתבוא גאולה כדי שעם ישראל ישוב לארצו, ולא יהיה צרות, ולא יהיה סבל, והרמה הרוחנית של עם ישראל תחזור להיות כפי שהיא צריכה להיות, וכך של כל האנושות. יש פסוק, ומלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, ולשם הוא מחכה. זו דרגה יותר גבוהה. אבל הדרגה הכי גבוהה... היא של אדם שכאוב על הצער של הקדוש ברוך הוא. כשהבנים של בורא עולם נמצאים בגלות, נמצאים בסבל, כתוב ששכינתה בגלותה. בתנ״ך יש פסוק שאומר, אמו אנוכי בצרה, שהקדוש ברוך הוא אומר, אני מרגיש את הצרה שלי יחד עם עם ישראל. וכשיהודי אוהב את אבא שבשמיים, הוא עושה הכל לשמור שבת, להניח תפילין. לברך על כל דבר שהוא אוכל, אישה הולכת בצניעות, תובלת במקווה כפי ההלכה, וכך כל אדם עושה את שלו כדי להתקדם ברוחניות, אמנם גם הוא עצמו ירוויח מזה, אבל הוא מצפה לראות את העולם מגיע לשלמותו ולתיקונו על ידי התורה והמצוות ומעשים טובים, כשלומדים תורה ועושים חסד ומקיימים מצוות, מזרזים את ביאת הגאולה, את ביאת המשיח, ואז גם הקדוש ברוך הוא יחזור להיות. שמח יחד איתנו כשיראה את הבנים שלו שטוב להם. משל למה הדבר דומה? מלך שתפסו את בנו שהסתובב עם חברים שהם ירודים ולקחו אותו, פיתו אותו והלכו ופרצו בית או פרצו בנק. והבן המלך הזה נשפט למאסר בצינוק במשך ארבע שנים כמו חוקי המדינה שכך מגיע למי שעושה דבר כזה. ושם הוא ישן על מזרון מעופש, ואוכל לחם יבש, ושותה קצת מים. כשהמלך שומע, הוא מסכים שזה העונש שהבן צריך לקבל, כואב לו. למה הבן שלי הגיע למצב כזה? אבל אחרי שהגיע, זה העונש, כולם שווים בפני החוק. אבל המלך עצמו כבר לא מסוגל לאכול כמו כל יום. הוא אוכל רק לחם ומים, ישן על שמיכה שהוא מוריד לרצפה, הוא לא רוצה לישון יותר במיטת הפאר. כל זמן שהבן שלי בכלא, הוא אומר, אני ישן על הרצפה, אני לא מוכן לאכול ארוחת פאר כמו שהייתי רגיל לפני. כשבן המלך שומע כמה אביו בצער ומתאבל עליו וסובל בשבילו, אם יש לבן הזה לב ומצפון, יותר כואב לו על הצער של האבא מאשר על הצער של עצמו. ואז הוא עושה הכל כדי להתנהג יפה בכלא, כדי לתקן את עצמו, שישחררו אותו כמה שיותר מהר, שינקו לו שליש מהעונש על התנהגות טובה, ועל ידי כך, האבא יחזור לשמחתו. כך גם כל יהודי שאומנם מתאבל על חורבן בית המקדש, הוא מודע גם לצרות של העולם, לסבל של עם ישראל, מצפה לגאולה פרטית, לגאולה כללית, אבל מעל הכל הוא רוצה שהקדוש ברוך הוא יחזיר שכינתו לציון, ואז נשמח שוב כולנו יחד עם בורא עולם, וכמו שנאמר בפסוק, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. לכן כמה חשוב גם ללמוד את ההלכות של צום תשעה באב, לצום ביום הזה. כל אדם שיהיה מחובר לשיעורי תורה, שיהיה לו רב, שיצפה בהרצאות, בשיעורים, ילמד את ההלכות, ויהי רצון שנזכה כולנו יחד במהרה לגאולה שלמה בחסד ורחמים.